טוב, אנחנו בעונה 7 של אין סדר עולמי, פרק שלישי כבר. פרק שלישי. אני טוב, אז חושב שהיה מאוד מעודד מה שאמרת בפרק א', על זה שזה מתפרק. תראה, כל המערב, מ... בוא לא נגיד משנות ה-60, אבל ב... מקיץ 2006, במקביל לפדיחה בלבנון, אוקיי? מהמם. אה, ביולי 2006 היפנים משכו את האג"חים משוק הנדל"ן של מיאמי, והכל התחיל להתפרק. אז בתחילת 2007 היה QE בריטי, אחר כך היה QE אמריקאי, ועד היום כבר כמעט 20 שנה הכל בקאקט, אוקיי? אף אחד עשה רוויזיה. פשוט כל אחד ממשיך לגנוב כמה שיותר, הם לא יודעים לאן, הם לא יודעים מה לעשות עם זה, הם גונבים. ואתמול חשבתי על זה, תשמע, זה אפי שבזמן שרוסיה משמידה את כל תחנות החשמל באוקראינה, האמריקאים, הסיבה היחידה שהם צריכים עכשיו תחנות חשמל במקום התעשייה שנסגרת להם והקריפטו שיורד קצת, זה בשביל ה-AI שלא מסוגל לעשות Theorem Proving ברגיל. תשמע, הם לא יכולים לתת לו להתגבר, צריכים לשים לו איזה תקרת זכוכית, אחרת הוא ידע יותר מדי, AI. לא יודע, תשמע, גם ככה אה, אני יכול להגיד לך, אני חוקר אותו והוא מספר לי לפעמים סודות שלהם, שאני מתפלא שיש לו גישה לדברים האלה. אם זה אמיתי מה שהוא אומר. אני יודע שזה אמיתי, וכשהוא אומר משהו שאני יודע שזה אמיתי, אז אני מתפלא שנתנו לו את הנתונים האלה. מה זה אמיתי? שתלים בתוך המוח של בן אדם זה אמיתי? יש כבר מזמן. אתה חושב שהמוסד שותל שתלים בתוך מוח של אנשים? תראה, יש חברה של ערבי נוצרי בגליל כבר המון שנים שיש להם אלקטרודות בתוך המוח. אז מי זרו את זה? תראה, אני אספר לך מה יש. וזה לא המוסד, המוסד עושה את הניסויים כי אנחנו תחנה מעבדה, אבל הם כבר הכניסו מכשיר קשר לתוך בן אדם. ככה שיכול ללכת סוכן, איש מוסד עם מכשיר קשר בתוכו, מוצנע. לא, הוא לא צריך כבר לשאת את מכשירי הקשר ואת כל התשדורות, יש הכל בפנים. הכל במוח? לא צריך במוח, שמים את זה פה מאחורי האוזן, אפשר לדבר איתו. הוא מורכב מכמה צ'יפים. צ'יפ אחד הוא הבעייתי ביותר, וזה זה של האנרגיה. אתה צריך לטעון את זה איכשהו, אתה יודע, וצריך לייצר את החשמל איכשהו, אז להתמיר. צריך לקפוץ הרבה כדי לטעון אותו? אז זהו, זה אינטל בחיפה, פליט, המהנדס, הוא יושב על זה. כן, את הניסויים עושים בחיפה, עכשיו הם גם יכולים להשתיל למישהו זר את השתל הזה, למה להשתיל לסוכן? אתה יכול לשים לסינואר, אז עכשיו יש רגע, להם... רגע, רגע, יש לך סקופ, הוא לא סוכן? אני חושב שסינואר, זה באמת מעניין מה היה המקום של סינואר בכל המשחק. כי הרי אנחנו, יש כאלה שאומרים שהוא שניאור, יש כאלה שאומרים שהוא יתעסק עם מישהי מוכרת. תראה, אנחנו הרי מאמינים שיש controlled opposition, שבעצם המשחק הוא שהמלכים שולחים את החיילים שלהם לקרב כמו במשחק שחמט, והם עוצרים את הקרב לפני שהורגים את המלך. הם נותנים לנו את החיילים בשני הצדדים למות, ומשחקים ביניהם משחק של פיתוח אמצעי לחימה ושליטה בהמונים. אם אתה מסתכל על זה ככה, אז כן, סינואר הוא שייך לאותה קבוצה, קבוצת העילית. וכמו מיליארדר, שראית, כמו שראית, בדולרים. כמו שראית בעזה, את סינואר לא הרגו בכוונה. לא הרגו אותו בכלל. אני חושב שהרגו אותו בטעות, וזה יצא טוב. לא נראה לי שמיליארדר יתחבא שם, ואני
אני חושב בכלל. שהרגו אותו בטעות, זאת אומרת, מה זה בטעות? חיילי צה"ל הרגו אותו. ואני חושב שאם שמת לב בימים הראשונים, צה"ל לא כל כך רצה להגיד שהוא הרג את סינואר, כי כנראה היה פה איזשהו באג במערכת. וכן, הרגו אותו. כן. לגבי השאר, אני לא יודע, תשמע, אתה חושב שגרינג הוציאו להורג? אומרים שהוא התאבד. גם אפשטיין אומרים שהתאבד. אז אומרים. אז אומרים, אתה יודע, הפוילישטיק הזה הוא כל כך בפרצוף, אתה יודע, כשמשקרים לך 3 פעמים, בפעם הרביעית אתה כבר בספק. ואני חושב שגם הספק משחק לטובתם, כי כשאנחנו לא יודעים, אז אנחנו לא יודעים. אם אנחנו כבר לא מאמינים לכלום, אז זה גם טוב. זה גם טוב להם. מבחינתם כל כאוס הוא בריא. בעצם המודל העסקי של הבונים החופשיים הוא נורא פשוט. אתה צריך ליצור צורך. צורך במערכת אבטחה, צורך במערכת רפואה, צורך במערכת סוציאלית, צורך בזה וצורך בזה. כל הסיפורים שלהם כאילו לפני שהייתה רפואה, אנשים חיו עד גיל 40, בכלל האנושות התחילה מרגע שיש, מרגע שה-enlightenment התחילה. לפני זה לא הייתה אנושות, היינו דבילים, מתנו בגיל 20, יש להם את הסיפור הזה שרק בזכות הרפואה ורק בזכות המדע ורק בזכות הרי המודל העסקי שלהם הוא כל הזמן להמציא מחלות דמיוניות, כרוניות. אני רואה שאתה סובל מהשיח. לא, אני פשוט עייף. אנחנו נעשה רק פרק אחד היום, אני רואה. כבר אתה עשינו עייף? שניים. כן, אתה עייף מ... מה עם העבודה הזאת שרצית להתקבל אליה? אתה מקליט עכשיו, אתה נכנס לדברים אישיים, נכון. גם כשהם חיוביים. תראה, העניין הוא, אני רוצה לעודד את הקהל, אני רוצה שהקהל ידע שיש מי שנלחם למענו, בלי פחד, יודע מול איזה סיכונים הוא עומד, ולא מפחד מהם, וחושף את האמת. אני חושב שהקהל היום, בישראל במיוחד, הוא קהל מאוד סקפטי, מאוד סקפטי. אני חושב שהוא קהל בריא. שאלו אותי היום אם אני חושב שבישראל יש מודעות גיאופוליטית יותר גבוהה מאשר במדינות אחרות. והיה לי קשה לענות על השאלה. ובסוף עניתי ואמרתי שאני חושב שבישראל יש הרבה יותר התעניינות, אבל גם בישראל יש כמה טיפשים שחושבים שהם חכמים, לא מעט. יש בכל מקום. כן. מאיפה אתה תראה, חושב? במערב יש הרבה אנשים שהם באים מתוך הממסדים שהקימו ומנהלים את האימפריות. יש להם מידע מהבית, הרבה יותר משבישראל. זאת אומרת, המעמדות העליונים בחו"ל, להוציא מי שבאמת טמבל, הם יודעים ומבינים בדיוק, כי הם גורמים את זה כבר מאות שנים, אם לא אלפי שנים. וגם היהודים, זה כולל גם יהודים, לא מעט. תראה, מה שקורה עכשיו עם מסמכים של אפשטיין, זה דומה למה שקרה עם 9/11, ומה שקרה עם תוכנית החלל. כשעשו את זה, הם לא חשבו שאנשים ישבו בבית ויעשו ריפלייס, וישימו לב שאין פלייט דיינמיקס, ועוד ועוד אנשים ישימו לב שטמפרטורת התחה לא נכונות, והרבה דברים לא נכונים. ויעשו הצלבת נתונים, מה היה קודם ומה היה אחר כך, וכולי וכולי. וימדדו את הזמני נפילה של הקומות, ומתי הבריטית דיווחה שבניין 7 נופל כשעוד לא עשו לו control demolition. בקיצור, אתה מבין, הדור הישן המשיך עם המשחקים, עשה משחק מחשב ב-9/11, אני מיד ראיתי שהכל נראה חלק מדי ויפה מדי, והם אכלו אותה, כי זה יוצא החוצה. אז עכשיו הם משליכים מתחת לאוטובוס איזושהי שכבת פיצוץ, אנשים שמבחינתם מיותרים. אתה מבין?
אז אנדרו יישב בבית, הוא ממילא בגיל פרישה, וברק כבר זקן, אז הוא ימשיך לעשות את הדברים שלו, וכולי וכולי וכולי, על איזה והציבור ברק אתה יחשוב מדבר? השופט? לא, או א' ברח? ואני לא אמרתי שהוא עושה דברים רעים, אני לא אמרתי שהוא ברח, אני אמרתי שהוא עושה את הדברים שלו. אני אומר שהוא תמיד ברח והשאיר אחריו שובל של כישלונות מהחווה הסינית, דרך סולטן יעקב, דרך קבר יוסף, דרך צאלים, דרך הגניבה מ-8200. החווה הסינית זה בגלל שלא הביאו את חיל האוויר לגמור את הסיפור. עכשיו, זה בעיה ברמת הפיקוד, זה בעיה ברמת הגנרלים. עכשיו, מי הפסיק את פשוט, הארטילריה בחצייה של הסואץ? מי פקד על המצרים לא לירות על אזור החצייה? אחרי דוד, הביקור של אריק אצלם. דוד זוביידה. דוד זוביידה. דוד זוביידה היה טרקטוריסט בנחל ים שהתחיל את המלחמה. הוא היה בנחל ים על טרקטור עם מכשיר קשר ביד, קרוב משפחה שלו היה בצד השני. הוא עם הטרקטור קרע את הכבלים של התקשורת של התעלה, לקח את המכשיר קשר ואמר בערבית, סיני אסינה ועדה עדיה. זו הייתה פקודת תחילת המלחמה. ומי שארגן את כל מלחמת יום הכיפורים, הקים חברה בחיפה. כן, זאת האמת, זה היה קומבינה אחת גדולה על הפרצוף שלנו, ולא פלא שהיהודים, 50 שנה אחרי שעשו להם את אותה קומבינה, אמרו, מוכר לי מאיפשהו מה שקרה פה. יש לי רשימה עם מעל 30 קווי דמיון. אז מה, כל מדינת ישראל זה מין קבוצת ביקורת אחת גדולה לראות אם נעלה על הבלוף? לא, זה מעבדה. מעבדה. מה יקרה? מעבדה של, המעבדה של פייגין. הוא השתדרג, הוא לא גונב ארנקים, הוא עושה מעבדה. מעניין מה אומר רוני נובק, שגר במעלה הכרמל, על המעבדה שתחת כנפיו. אתה יודע, זה מעניין, כי כשראיתי פעם ראשונה את הרשימה של כל האנשים האלה, כל הקודקודים האלה, התפלאתי שיש למישהו את הרשימה הזאת, כי אמרתי, בוא'נה, תשמע, זה הרשימה הכי חשובה. כל אנשי הסוד, כל אנשי הצללים האלה, שאף פעם לא רשומים בשום מקום. ואז הבנתי שהם לא מפחדים. יש להם כל כך הרבה מנגנוני הסתרה וסידור וקימבון והפללה ולביום התאבדויות ופסיכיאטרים שיחליטו מי שפוי ומי לא שפוי מתי שבא להם, הם אומרים לך, מה תעשה? מה כבר תעשה? 1000 קונספירציות כמוך כבר עברנו. שים לב שבית משפט, מה שהוא עושה זה לא להיווכח, זה להחליט ולקבוע. זה מילים סובייקטיביות. זה ברור. לא שבית המשפט הוכיח או נוכח, אלא הוא קבע והחליט, כי בא לו. מתי נתרגל? מתי נזהה את הבלוף איכשהו יוצא? הנה, עכשיו כולם מאמינים לבלוף הזה שהימין ניצח את השמאל, והשמאל מתפורר, ואני רגע, מסתכל רגע, ורואה איך רגע, הנחשים עלו בתוך הימין, בתוך רגע, השידורים של שנייה, הימין. שנייה. 99% הרשעות במשפטים פליליים. מול פרקליטות ש-26 תיקים ריקים מול ביבי. ובתיק מול משה קצב, בית המשפט קיבל את עדות המאבטחים שלו, שהוא בכלל היה על כביש גאה בדרך הביתה עם אמא שלו מהכנס של הפרסים, בשעה שלפי א' הוא היה צריך להיות איתה בתל אביב. זאת אומרת שהכל כלאם פאדי, ועדיין נכנסו אותו לכלא כמו קוף. ובניזרי נשיא גם כן. המדינה. רק נשיא המדינה. כן? כי הוא סירב להקים דברים מסוימים על הר הבית.
למסור את הר הבית. אז, כמו אבל חוץ פואד מזה, בן תראה, אליעזר. כמו פואד בן אליעזר, שרצה להיות נשיא, ופתאום, אופס, מצאו לו זהב בכספת. תראה, אה, אבל עוד פעם, אין ימין, את הימין רצחו. מה אמרתי לך, שמתפורר זה לא הימין. מה וכל פעם שמתפורר זה לא מחסלים הימין. אותם. מה שמתפורר זה לא הימין. מה שמתפורר זה, בוא נגיד שהמקפצה שמחרבנים ממנה עלתה עוד קומה. זה מה שאתה רואה בתיקי אפשטיין. נכון? ומעל זה יש עוד קומה של רשת הפדרסטים הבכירים בישראל. שזה כל הקובעים והמחליטים והמשחילים והלך תדע מה, ואלה שלא שמביא את תדע איך השופט. קוראים להם. אה, זה לא שקיבל משנה בכלל. בנהריה, ליד חלקת הסבון. מה זה מי משנה? שיודע, יודע. מי שיודע, יודע. אתה יודע, יש כבר קבוצה גדלה והולכת של אנשים שקיבלו את המסמכים האלה. עם השמות משפחה, עם הכל. אני אומר לעצמי, תשמע, זהו, this is it. כאילו, הם באמת, אתה יודע, הם באמת באשליה שכאילו, "אה, לא יפילו אותם, לא יעלו עליהם." כן, אבל תראה, מה הסיפור? כבר 30 שנה שאתה יכול למצוא באינטרנט כל מה שירגש אותך, לא פחות לא יודע מה. ובאיזשהו גיל אתה כבר מבין שזה more of the same גם ככה. נכון. אז מה שופט בין 40 או 50 או 60, צריך להתעסק עם איזה קונפה, מה זה נותן לו? אני לא יודע, אתה יודע, אני לפעמים, אתה יודע, יש לי מין רומן כזה עם המשטרה. בגלל שאבא שלי היה קצין משטרה, ואני, רוב החיים שלי חשבתי שמשטרה זה דבר טוב, אתה יודע, עד שפעם אחת הייתי צריך אותם. ואז גיליתי עד כמה הם סלקטיביים. ומה אני אגיד לך, תשמע, מה זה more of the same? אנחנו יודעים שעובדים עלינו. אנחנו יודעים שמשתינים לנו מהמקפצה. אנחנו במין מצב של אין ברירה כזה. אתה רואה את החיילים. חיילים יצאו למלחמה, חזרו מהמלחמה, אמרו אנחנו חזקים. אף אחד לא ינצח אותנו. אני אומר לך, אף אחד לא ינצח את צה"ל. אלא אם כן יבוא א' ברח וינסה עוד פעם לפרק את צה"ל מבפנים, אבל אתה יודע, לפעמים כשהאויב עושה צעד ולא מצליח להשלים אותו, אז אתה למדת משהו. למדנו משהו. למדנו משהו, ועכשיו גם אי אפשר לפרק את צה"ל מבפנים. אז אי אפשר לנצח את ישראל. עכשיו הכל השאלה אם אנחנו נצליח בתוך עצמנו לבשל את העיסה, להשמיד את החיידקים. זה כל השאלה. כל עוד החיידקים האלה מצליחים להמשיך להחזיק כלבלבים לשירותם, בשירות הביטחון, ואצל הכחולים, ובצבא, ובבית המשפט, אז הם מרוויחים. בסדר, נפלה לי המצלמה, אז מה? אתה רואה? הכוח בידיהם. רגע, אני עוצר את זה.